אמרתי שתחת סמכותי אנחנו נחתור למדיניות שוויונית. אז יפנו מאחזים בלתי חוקיים? תני לי רק להשלים משפט, תאמיני לי, זה יהיה ברור. בית המשפט העליון אמר על הסכנות האלה של אכיפה בררנית. אכיפה בררנית זה אכיפה שמסכנת את הדמוקרטיה. בעיניי זה חמור מאוד שהורסים בתים במאחזים של יהודים, ומצד שני מאות אלפי בתים של ערבים לא חוקיים נמצאים ביהודה ושומרון, ואף אחד לא עושה כלום. אני אחתור לכך שלא תהיה גזענות. אני נגד גזענות בכל הצדדים. התחמקת מהשאלה, אבל אין לנו הרבה זמן, לצערי. אין לנו הרבה זמן, באת ביום מאוד דרמטי במקומות אחרים, אבל אני רוצה להספיק לשאול אותך, למה לא חיכית לסמוטריץ' בחתימה? קודם כל, אני שמעתי את הדיווח של יערה, ואני רוצה להתייחס אליו. אני יודע שיערה יש מקורות, באמת, אני יודע כמה... אבל תענה לשאלה, אם תוכל רק לענות, למה לא חיכית לסמוטריץ'? למה לא חיכית? אני מקווה שאלה שאמרו מהלשכה של סמוטריץ', שהם מתקנים בהישג של בן גביר, אני מקווה שזה לא על דעתו של סמוטריץ'. אני גם לא מאמין, אני יודע שבצלל מפרגן, כי בסופו של דבר הצלחה שלי זה גם הצלחה שלו. אני לא מאמין שיש איזה... בסדר, אבל יש פה את עניין הסמכויות שנוגעות להתיישבות הצעירה, והוא טוען שנתנו לך את הסמכויות האלה, שזה מה שהוא רצה. הוא מבקש אותם בחזרה, מה תעשו? אני מתפלל, אני מאמין שזה לא יכול להיות שזה סמוטריץ', יכול להיות שזה אנשים בלשכה שלו, זה אני מקבל. אבל סמוטריץ' עצמו, אני לא מאמין שהוא יגיד דבר כזה. מה זה לא מאמין? אתה לא מדבר איתו? אתה לא יודע? אני לא דיברתי איתו ביום שישי, אבל הוא יודע שאני מגבה אותו. הוא יודע איך שאני... איך אתה מגבה אותו בזה שאתה חותם בלי שהוא לא חתם? לא, קודם כל ההסכם עדיין לא חתום, משום שאנחנו צריכים לסגור לא רק את הנושא התפקידים. אתה לא חתום בהסכם קואליציוני עם ביבי? אני חתום על התפקידים. אני עדיין לא חתום, יש לנו דרישות תקציביות. אני הרי רוצה להגדיל את המשטרה, להוסיף משכורות לשוטרים. אז למה מיהרת לחתום? אז למה מיהרת לחתום? מה זאת אומרת? אני רוצה כמה שיותר מהר ממשלת ימין. אבל לא הגעת לסיכומים, אין לך תקציבים, השותף שלך לדרך לא מסכים מה שקורה, אז למה מיהרת? אז תשמעי שוב. מה זה התמונה הזאת שהוצאתם עם היתר? רגע, אנחנו חתמנו על תפקיד. לא חתמנו על תקציבים, ולא חתמנו, יש עוד כל מיני חתמתם נושאים. חתמתם על תפקידים, לא חתמתם על מהות. רגע. זה שנייה, מה שאתה אומר. גם במהות אני אבשר לך שיש התקדמות מאוד גדולה, שחלק מהדרישות שלנו נהנו, אבל אני עדיין רוצה עוד דברים. אני צריך להציל את המשטרה, צריך לתת תקציבים לשוטרים. במובן של החקיקה, אני רוצה, אני שואף לחסינות לשוטרים ולחיילים מול מחבלים. אתה שואף להרבה מאוד דברים, אבל איך אתה מתייחס להערכות שמדברות על זה שבסופו של יום, כשתחתמו וההסכם הקואליציוני, הממשלה הזאת תעמוד, היא תקרוס לתוך עצמה, כי אז תגלו שכל ההבטחות הגדולות שלכם, אתם לא יכולים לממש אותם, לא יכולים לקיים אותם. אני חושב שזה לא נכון. אנחנו יכולים לממש את ההבטחות הללו, אפשר לממש אותן. אחר, אתה תתבקש ותבין שאתה צריך לעמוד בראש, ביחד עם ממשלה שצריכה לפנות מאחז. אתה תפיל את הממשלה או שתפנה את המאחז? לפנות מאחז, לפנות מאחז, לפנות מאחז. זו דוגמה, זה מה שהממשלה הזו מתמודדת איתה ותתמודד איתה. הוא צריך לקיים, אבל סליחה, הוא צריך להיות שוויוני. מה תעשה ביום שאתה תבין שאתה צריך לפנות מאחז בישראל? מה תעשה, תפיל את הממשלה או שתפנה את המאחז? חשבתי שתעדירי אותי על דברים יותר רציניים. זה הכי רציני שיש. אני אגיד לך מה הכי רציני שיש. הכי רציני זה לתת כוח, לשנות את נעלי פתיחה באש. הכי רציני זה לתת חסינות. בשביל זה אני נבחרתי, לתת חסינות לחיילים ולשוטרים שלנו. ואם זה לא יקרה, היית מבוא לפרק את זה. ואם זה לא יקרה. שנייה, בנושא של המאחזים, צריך שיהיה ברור, שאני לא אקבל מצב אחד, שיעפו חוק רק על יהודים ולא על ערבים. זו גזענות, זה בניגוד לתפיסת עולמנו. טוב, אנחנו לצערי חייבים לסיים, אני רוצה לשאול אותך לסיום, האם אתה יכול להבטיח כאן לכלל הציבור הישראלי, שהביטחון האישי יגבר כשאתה תהיה השר לביטחון לאומי, ושהטרור יפחת? תסתכלי לי בעיניים. אני אבטיח לעשות הכל כדי להצליח. אני לא ישן בלילות, אני אעבוד, יעבוד, יעבוד, כדי שלך, לי ולכל מי שיושב באולפן, ולא משנה במי הוא בחר, יהיה ביטחון. תוך כמה זמן? תוך כמה זמן? אני לא רוצה להתחייב על זמן, אני יודע שאני כבר התחלתי לעבוד, נפגשתי עם עשרות ניצבים, נפגשתי עם עשרות אנשים. תוך כמה זמן אתה חושב שתושבי ישראל ירגישו בשינוי שאתה מייחל? אני מבטיח לך דבר אחד, שמהרגע הראשון, שאני נכנס למשרד בעזרת השם, אני אשאף שהביטחון האישי של כולנו יהיה טוב. כי זה לא עניין של שמאל וימין. כשנשים יהודיות מפחדות ללכת בקניון בבר שבע, זה לא קשור לשמאל, זה לא קשור לימין. זה קשור לחיים שלנו. השר המיועד איתמר בן גביר, תודה רבה שהגעת לאולפנינו הערב.